כולם, היום אנחנו הולכים להכין כדור לחץ, שזה משהו עגול כזה שלוחצים עליו ועושה בועות. אז בלי כל עיכובים נוספים, בואו נתחיל. אז המצרכים שלנו הם בלון, מים, ברז עם מים, ורשת כזאת, בערך, עדיף כזאת, אבל אפשר גם כל רשת של החורים של המספיק גדולים, כמו רשת של ענבים לדוגמה שלה שיש בשוק. אז מה שעושים זה בעצם ש... אני כבר לקחתי בלון מלא במים, אז צריך לקחת בלון, ממלאים אותה במים, את הבלון. אני כבר לקחתי, ואז הדבר הכי קל בעולם, זה ממש קל להכין כדור לחץ ככה, ששמים את הרשת ולוחצים. שכחתי לציין שגם אפשר, צריך גומיה או משהו, כל כלי שאפשר לסגור איתו את הרשת. אז עם הגומיה אנחנו בעצם לוקחים את כל הרשת, רגע, לשים את, את הבלון בדיוק באמצע. וקושרים את הגומיה ככה. ככה, והתוצאה, כדור לחץ מושי, הכי מוש בעולם. אז ביי לכולם, תודה שצפיתם בסרטון, ובבקשה תעשו לייק ותרשמו לערוץ. אז ביי.